אז תגידי מיכל, מה את עושה בחיים שלך? אני יוטיוברית. ותגידי, אפשר לעשות מזה כסף? וואלה, כן. וכמה כסף את מרוויחה? זה תלוי, זה משתנה מחודש לחודש. ואיך את מרוויחה אותו? בואי אני אספר לך. אז היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני הולכת לענות לכם על שאלה שמטרידה המון צופים, אנשים, חברים, וכן, כן, כן, בואו נענה לכם בעצם. כמה כסף יוטיוברים מרוויחים ואיך הם עושים את זה? יש יוטיוברים שיוטיוב זה העבודה העיקרית שלהם. זאת אומרת שהם פול טיים ג'וב יוטיוב, הם עובדים רק בזה, הם לא עובדים בשום עבודה אחרת, וכן, זה מה שהם עושים בחיים. ויש יוטיוברים שמשלבים יוטיוב ועוד עבודה, או יוטיוב ותלמידים בבית ספר ויוטיוב וצבא ו... חשוב לי לציין שיוטיוב זה עבודה לכל דבר, זה כמו כל עבודה אחרת, תכלס, כן, מצלמים, עורכים, משקיעים, קוראים תחת, אמרתי תחת, לא משנה, צנזרו את זה, לא צנזרתי. בעיניי זה בסדר גמור להרוויח כסף מסרטונים ומיוטיוב, בסופו של דבר זה תחביב שלנו, אנחנו אוהבים לעשות את זה, אז למה לא לקבל כזה כמה דמי כיס בצד? ככה בעצם נוכל יותר לשפר את הסרטונים שלנו ולשרוד בעולם הזה. אני יכולה להגיד לכם על עצמי שיוטיוב בשבילי זה לא קריירה, עדיין לא הגעתי לשלב הזה שאני מרוויחה וואו, ואני גם לא יודעת אם אי פעם אני אגיע למצב הזה. ימים יגידו, בינתיים אני נהנית ממה שאני עושה. אוקיי, אני אשבור לכם כמה סטיגמות. לא מרוויחים כסף מלייקים. אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון, אתם מוזמנים לעשות אנלייק לסרטון. אני לא אקבל מזה כסף וגם לא ייקחו ממני כסף, אז... לא מקבלים כסף מתגובות. אתם יכולים לכתוב לי עכשיו מיליון תגובות. אני לא הולכת לקבל מיליון שקל. הלוואי. אם אתם משתפים את הסרטון שלי, אני לא מרוויחה מזה כסף. ואם אתם נרשמים לערוץ שלי, אני לא מרוויחה מזה שקל. אז אתם מוזמנים להירשם ולהתעדכן כל פעם שיש סרטון חדש. מיכל, אז ממה את כן עושה כסף? או, טוב ששאלת. אנחנו היוטיוברים בעצם עושים כסף מכל אותם מודעות שאתם רואים ליד הסרטון, הפרסומות שמופיעות בתחילת הסרטון או באמצע הסרטון, זה בעצם פרסומות שיוטיוב עוזר לנו להכניס אותם, והם בעצם מאפשרים לנו להכניס כמה פרסומות ומודעות שבא לנו, ככה שכמה שיותר יש, כמה שיותר כסף ייכנס. ושימו לב, אם אתם לוחצים על הפרסומות והמודעות האלה, אותו יוטיובר מרוויח אפילו יותר כסף. אז פעם הבאה שאתם עושים דלג על המודעה, תחשבו לפני כן. עכשיו חשפתי את כל היוטיוברים בישראל. כמובן שיוטיוברים גם יכולים לקבל כסף שלא קשור ליוטיוב, כמו למשל קמפיינים, או סרטונים ממומנים, או שיתופי פעולה עם כל מיני חברות. כמובן שיש יוטיוברים, למשל כמוני, שאנחנו דואגים לכתוב בתיבת המידע למטה שהסרטון הזה קיבלנו עליו כסף, שהוא ספונסר, ממומן, איך שלא תקראו לזה. ומי שלא יודע מה זה קמפיין, למשל חברת קוקה קולה אומרת לי, אוי מיכל, אנחנו רוצים שתשתי קולה בסרטון שלך ותקבלי על זה כסף. מה את אומרת? אני אוהבת קולה. אוקיי, אני אעשה איתכם את השיתוף פעולה הזה. אני אישית, אם לא הייתי אוהבת קולה, לא הייתי ממליצה, אבל כל אחד והשיקולים שלו בחיים. לגבי הצפיות, על כל 1,000 צפיות אפשר להרוויח שקלים לדולרים, זה באמת משתנה. ומה שזה אומר ש... יכול להיות יוטיובר עם לא הרבה רשומים ויש לו מלא מלא צפיות על הסרטונים והוא ירוויח מלא כסף, ויכול להיות יוטיובר שיש לו מלא רשומים אבל קצת צפיות על הסרטונים והוא כן לא כזה ירוויח. במידה והם שמו פרסומות של יוטיוב, אם לא אז אז למשל, אם החודש עשיתי 3 קמפיינים והרווחתי ככה וככה כסף מהיוטיוב, אני אקבל סכום גם של קמפיינים וגם של כסף יוטיוב, ואז באמת אפשר יותר להרוויח. שימו לב שאם יש לכם מוזיקה של זכויות יוצרים בסרטון, אתם לא מרוויחים מזה כסף. אוקיי, מיכל, חפרת רצח. כמה את מרוויחה מהיוטיוב? יש לי שאלה. אני שאלתי אותך כמה את מרוויחה בעבודה שלך, אבל משום שהצופים שלי רוצים לדעת, אני אספר לך.
כדי שיוטיוברים יקבלו את הכסף שלהם, הם צריכים לעבור את ה-400 שקלים. במילים אחרות, לעבור את ה-100 דולר. יש יוטיוברים שמקבלים כל חודש כסף, כי הם כל חודש עוברים את ה-400 שקלים. אבל יש יוטיוברים שלוקח להם חודשים כדי לעבור את ה-400 שקלים. יש יוטיוברים בישראל שמרוויחים מאות שקלים, יש יוטיוברים שמרוויחים אלפי שקלים, יש יוטיוברים שמרוויחים עשרות אלפי שקלים, וככה הלאה והלאה. אז בעצם יש לנו כאלה שמרוויחים קצת, יש כאלה באמצע, ויש כאלה המון. וכמה כסף את הרווחת בתחילת דרכך? אני בתחילת דרכי לא ידעתי שאפשר להרוויח כסף מהיוטיוב, אבל ברגע שגיליתי, אז הרווחתי בכמה חודשים מאות שקלים, והיום אני כבר מרוויחה אלפי שקלים. כמובן שאני לא באה להשוויץ, אני סך הכל אומרת לכם את האמת. אבל אני לא עשירה. לא. ממש לא. אוקיי, אחרי שחפרנו על כסף, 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 די, נמאס לי, אני עושה את זה כי אני אוהבת את זה, עזבו אותי. כסף זה לא הדבר הכי חשוב בחיים, ואני לא רוצה שזה המסר שיצא לכם מהסרטון הזה. סך הכל, אמרתי לכם מה שרציתם לדעת. אז אם אתם רוצים להיות יוטיוברים רק בגלל הכסף, אני לא ממליצה לכם על זה, אבל אם אתם רוצים להיות יוטיוברים כי אתם אוהבים ליצור תוכן, אז אני חושבת שיוטיוב זאת פלטפורמה נהדרת לעשות את זה. אוקיי, אחרי שחפרתי לכם, מקווה שעזרתי לכם ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!